נוח לכם, תחזרו לסתם מקום. אתם צריכים לשים לב שאתם עושים מצב אפס כמו שצריך, גם אם זה לוקח לכם 4, 5, 6 פעמים, ככה תוכלו לחזור לאותו מקום. איך הולך בעצם המצב אפס? אתם מסתכלים עם הנשק, ברגע שאתם רואים נימה צהובה ואתם בטוחים שאתם כמו שצריך, אתם נשארים על המצב. עצמים עיניים. תקום, בוא נראה פה אותם. תסתכל, עושה, מוריד את היד, אוקיי, יד שמאל, פורץ רגליים ומוכן. די, נו, צום. תקו, אף אחד לא מדבר. זה שמציין אתכם, אף אחד לא מדבר. תראו לוחמים. שתקו צעירים. תוריד את היד שלך. יאללה, 1 עד 12 נשארים במטווח, כל השאר החוצה. אני אשאר לצלם אותם בחוץ. הלאה, זריז, זריז! תודה. תשאר איתם, אני אשאר לצלם אותם בחוץ. קצת צחוקים. יותר מדי צחקו. לא אחי, כן, אבל הם דווקא למדו, הם הרבה דווקא. ברור, אבל הם גם יותר מדי צחקו. אני איפסתי את אלעד, ראית איך אלעד מגיב? צחקתי עליו, לא צחק, הפעלתי עליו חזק. לא נתתי לו להיות עם כולם. בליץ או... איזה מגניב, אני רוצה לראות בסוף את מה שיוצא. מה? אתה עושה להם סרט? כן, אנחנו מציינים אותם כל הזמן. יש איזה סרט, כבר סרטונים. כן, לא מצא. יש לנו עכשיו מטבח אחד, אנחנו נספיק לעשות. מה קשור? מה אתה מתכוון? פלס. פלסתי? כן. שלי אישי, בסדר? שלי סבבה. נוגע איתו בקצה. אתה בא ואתם הולכים עכשיו? סבבה, תודה. אתם הולכים? כולם יצאו למטבח? טוב, כולם בחטא. עמרי פלד פה? עמרי פלד פה? לענות לי, עמרי פלד פה? עמרי פלד, כן. יופי, תעמדו כולם בחטא, עמרי פלד, תקריא את השיר שלך, בוא. אתה יושבת בחטא המפקד? כן, תשבו בחטא. שיר המפקד. עכשיו המפקד, אתה יכול להעיר לי פה? אפס, תביא את הפעם. אני אראה שאני אעשה לך טובות גם? אתה סיומת כמו שצריך. יושב אני בפלס, רוצה להיות חייל. מתאפץ לי כל היום, בין השאר גם נרדם. יורה הרבה בנשק, חושב על בחורות. יום יבוא וגם אל פלס יגיעו הבנות. זוחל בין קוצים, מקשיב למפקדים. שורה תחתונה, מתבאס על החיים. אבל מצד שני, יש לי אחלה חברים. גם ביום וגם בליל, אותי הם אוהבים. האוכל מעולה, הסרספים מצחיקים, וכל היום בשבילי, המפקדים מתרוצצים. אז אין לי טענות, אני מבסוט מהחיים. אז יאללה, בוא נזרוק איזה רימון אל השטחים. תדליק? מאת יובל קוממי ועמרי פלד. קוממי, מה אנחנו עושים עכשיו, קוממי? קוממי מי אלוף אלוף. מנסים לשבור את השיא של אורי מנדלבלום. מי אלוף אלוף? לוף, למה זה בא מלשון אוף. חורקים לוף. כמה? שימו לב. תפתחו שעון. שנייה. זמן. לא. אף אחד לא צועק זמן. תגיד. אתה מוכן, אורי? מוכן קוממי? כן. צא! אוי, אני מרגיש את זה בגרון שלי. שמישהו יתקן בזמנים כל 10 שניות. יאללה קוממי. 10 שניות. 10. יאללה, מה זה? אתה מפסיק. אין חיוך. אוי, ניתן ברבק. ברבק. ביסים ולבלוע, בלי ללעוץ. טעים, קוממי, טעים. רבק באהבה. 20. זה מוזס. זה מוזס.
ביצת עין. תחשוב, אל תראה בעיניים. חצי תכינו דקה. למימייה. 30. 90 שניות. יאללה, יש לך עוד 3 ביסים, תסיים את זה. על הרבק. רבק ואהבה. תאהב את זה, תנשק את זה. 40. הכל ביחד, בום! קוממי, יאללה, קוממי, איפה רבק והאהבה שלך? 50 שניות. 50. הלאה, קוממי, יש לך עוד 3 ביסים, תסיים את זה. תן הכל בביס אחד. 60. לא. כמה יש לך ביד? כמה יש לך? דקה. דקה. אל תצחק. אל תקיז עושה צרבת. אני מוכן להתאר מאחד. צרבת, יש לי ידיים, מה זה? תאכלו מלפפונים וסתמו את הפה. אפשר לאכול עכשיו המפקד? כן. 1 ו-20. עוד ביס אחד, זה הקצב, קוממי, אתה רואה שאתה נשבר. זה לא מטח. זה לא מתח. עכשיו תהיו בשקט כולם. 1.35. רואה, המצב שלך לא טוב, קוממי. בוא'נה, מנדלבאום. כולם לראות את החתיכה המגעילה שנשארה לו. סתם מגעיל, זה יפה, זה טעים. תכניס את זה, תכניס. קדימה. תכינו לו ממייה. תכין לו ממייה, שחר. איפה הממייה שלו? אצלו בכיס. הוא לא חייב לשתות ממייה אם הוא לא רוצה. יאללה, קוממי, תסיים את זה, איפה רבק? על הרבק. רואים 2-10. פתח שעון! 3 שנים צא. אוי ואבוי. 3 שנים ו8 המפקד. 3 שנים ו8 צא. 3 שנים ו4, למה? 2 ו-20. 3 שנים ו3. 2-8. 3 4. אין לכם מה לספור, זה עדיין הרבה זמן. אני סופר 2-8. קוממי, סיימת? סיימת קוממי? 2.30 והוא לא התחיל את הפרטה. תוציא את הלשון ואז תתחיל את הממייה. תן צעקה שאתה רוצה. לשון מוציא גם הכל. לא היום, לא באת. 2-40. תן צעקה, תראה עכשיו הוא יקיא על הסבסטים. אדמה, חול, בוץ. צעקה. עד 200 מטר. לא. מי יודע כמה עוד אם אפשר להכניס בחדר של עד 200 איש? שמעתי את הבדיחה הזאת. אני יודע. יאללה, שכחתי. זה לא בדיחה. יאללה, יובל, אתה מבזבז את הזמן צילום שלנו. אז יובל, אפילו אני עובר אותך, מה קורה? שתה. יאללה, איקון, אכן, מים. יאללה, שתה. רגע, הוא מפסיד פה את השיא של אביתר. איזה משיג? נהיית חלבי, קוממי? איפה האיכות שלך? יכול להיות שמההתחלה הוא היה חלבי בעצם. מה הזמנים שלו? אני פה עם הזמנים. 3.30. 3.5 עברו, קדימה, תן את זה כבר. למה? זה כמו אביתר בינתיים. מה הוא עשה 3.5? בלי טיפה אחת. כל הכבוד. תנו לו בכפיים. לצעוק את התוצאה, 3.43. 3.43. גרוע מאוד. איך לנו את הדרך? זוכלים? אני הולך איתכם ככה. לאן זוכלים? תקשיבו לי טוב. רואים את האישור קו איפה שאלירן נמצא? כולם זוכלים לאלירן. מי זה שם יושב בצד? רואים את אלירן? כולם רואים את אלירן? כולם זוכלים ישר. עכשיו עם הנשק. איך אתם זוכלים? יד בנשק, תופס את הנשק. ככה. ימין, שמאל. לא תחרות, זהו. לא. אחת מחזיקה את הנשק. תחרות. לצורך העניין. אני איתכם עכשיו נלווה אתכם כל הדרך. את הראשון, כל הדרך. יאללה, לשכב. איקון. אכן. צא. בינתיים מטייס מנצח. האם חובלים מטייס ינצחו? אולי שמים את הזחילה. טייס, תעלה עד למעלה. קום. עמוד. תדרו לפי סדר הגעה. תדרו לפי סדר הגעה, כולם. כולם לפי סדר הגעה, להסתדר. אורי, לך שטוף את הפנים בצד. קח את הממייה, לך שטוף את הפנים. תדרו בסדר הגעה.
מקום שלישי זה מדליה. אכלתי חול. זה לפי החלביות, הכל פה זה לפי חלביות, זה רק חלביות. הלאה, ליפני, הלאה. פתחת אותי באמצע. אני רבק הייתי, מה? אורי, איך אתה מרגיש? בסדר. בסדר? מי ניצח? קטן עליך? טוב, כולם להסתדר. הוא לא פה הלך לתורנות. תסתדר בסדר הגעה, תעמוד מולי. מה יש לך להגיד? היה כיף מאוד. כל הכבוד. הלאה, מה יש לך להגיד? היה כיף מה מאוד. יש לך להגיד? היה ממש כיף, ומקום שלישי זה גם מדליה, אל תשכחו. היה מענה. מפה והלאה זה רק חלבים. מחלקה 4, רבק דלג עליהם. כמה הודים? אתה חלבי. זה עובדת, לא? עומדים? התורנים שעומדים? 4 אתה מצולם, 4. רוצה להגיד משהו? לא, דפוק. כן, כמה תורנים רציתי להגיד? 9,000? 80 אנשים שעות זה בגלל. אתה יודע שאתה עולה על במה? מה אמרת? למה? בסוף מה ככה שעולה על במה? מה אמרת? 8 שעות הייתי על שכפץ בגלל. מחלקה 3. תשאל עוד פעם. גופיות שנייה. סעידי, שב. שב כבר, סעידי. הוא מגיע. אתם שבוע אתה, אתם שבוע. אמרו אתם 4. שב על הרצפה כבר, תשיגו את כוסי. שב עם הפנים לשם. אתם 6. תנו מגן, תעבור. לא משנה, אנחנו אחרונים. אבל אנחנו אחרונים במחלקות, אנחנו אחרונים, זה לא משנה, זה אותו דבר. רוצה להיות איתי. מי מתנדב? לא, סעידי, קומם מכפר עליך. תחליף אותי שאני בשישה הראשונה. מסנן אליי! מסנן אליי! הלאה, מחכה אבל להגיע לפה. להגיע זריז. הלאה. פלוס 20, קדימה זריז, עכשיו פלוס 20. לא קסטח, קדימה. קדימה, לעשות טוב. מי זה שם מאחורה עושה כמו לא יודע. אני מוריד רק את הגבות. מה אתה מוריד רק את הדיסקים? הלאה, פתח שעון שוקרון. פתח שעון, 20 שניות. נגעתם בברזייה, עפתם לאוהל אבח, 20 שניות טוסו. תגיד להם ש... מי ייכנס לפני המצלמה? לא, מה, תסתכל, איך הוא נכנס, איך הוא זה. לא רואים שם כלום. היידי, בוא לפה, עצור! לעצור, להסתדר פה בחטא, כל מי שהיה להסתדר בחטא. כל מי שיצא מורה להסתדר בחטא, זריז! קדימה, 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 קדימה! קולות של טרקטור, כולם לעשות קולות של טרקטור! איפה כולם? איפה כל מי שהיה פה? הלאה, טוסו! קוממי, תגיע! לעצור! לעצור! קול של טרקטור! קול של טרקטור! קול של טרקטור! הלאה, חופשי, קוממי, חופשי! להגיע לפה, לעצור! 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 קולות של פיקאצ'ו, כולם קולות של פיקאצ'ו! פיקאצ'ו!
מה זה? לא העליתם בכלל בו אל אבא, חלה, טוסו. קוקובין! עמוד! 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 תעשה קול של טרקטור. הלאה, חופשי, צור מגן. למה אתה לא מצדיע? למה אתה לא מצדיע? תצדיע. תצדיע. טוב מאוד. חופשי! חופשי הסמן! חופשי! טוס! טוס, קוקובין, טוס! תגיע לכאן כל מי שיצא! לעצור! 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 פרץ! אלינו, אליי גם, אליי! פרץ, אליי! הלאה, טוסו! לפה, פלט! תגיע לפה, עמרי! תעצור! תעצור! תעמוד במקום, אל תזוז! לעמוד במקום, לא לזוז! הכל בסדר, פלט! קם מפקד, קם סבבה! מצוין! הלאה, חופשי, זוז! טוס! למה אתה לא יורק על עצמך? למה אתה יורק? יאללה, זוז. הלאה, חופשי! תעצור, תעצור, תעצור! הכל בסדר, אושרי? כן, מפקד! כן! כן, מפקד! יאללה, טוס! אלכס, בריצה! עזבו אותם, שחררו אותם! תעצור, תעצור! אלכס, הכל בסדר? של הסוואט! איך היה בפנים? לא נעים הסבל! הלאה, חופשי, טוס! יאללה, מפקד המפלגה שלך! עצור! טוב! חיון, הכל בסדר איתך? כן! נהנית בפנים? כן! אל תזוז, אני מדבר איתך! הלאה, טוסו, חיון! תעמוד! הלאה, טוס. מה אתה רוצה? למה? התחלכת? הוא התחלך, יא מניאק, אני ניגבתי את הפנים עם השרוול כמו מטומטם. טוב מאוד. זה לא... גל יצא להגיע לפה, יסדר בחטא, קדימה, פתחו חטא! לעצור, לפתוח חטא! חטא עם האוזניים, לא עושים לעשות עם האוזניים. טוב מאוד, טוב מאוד. ולא אשכח להציע לפקד המחלקה שלכם. טוב מאוד. בטח כולכם מצדיעים, אה? הם מצדיעים? הלאה, לכו. הלאה, טוסו. חשבתי התורנים להגיע, למה? זה רעיון טוב, אה? ברשנים. תתחילו להרגיש, תתחילו. בוא נ... וידאו? לפה! לעצור, להסתדר בחטא, לעצור, להסתדר בחטא! קדימה! לעצור, להסתדר בחטא, קדימה! אלירז, אתה כוסית, אלירז. טוב מאוד. זמבר, תגיע! להסתדר בחטא! זמבר, תן לנו באמצע הריקוד של האתיופים. זמבר, נהנית? איזה גאון! הזמן הבא, נגעתם בברזייה, טסתם לתוך האוהל אב"ח. 20 שניות! אתה לא פותח לי שעון? 20 שניות, טוסו! הלאה, זריז, ספריט, לא לרוץ ככה לאט. מה אתה תרוץ פה? תוכיחו למה אתם מאוד כן. הלאה, נועל! עוד קצת פרסים, יאללה. הם לא פה. מה, הוא מצחיק. מי פה התורנים של מחלקה אחת? ומי עוד? דבר. דבר. הגיעו התורנים. הגיעו התורנים. איפה הם? הנה. זריז. זריז, טוסו תעלו על מסכות, שימו את השקים בצד, תחזרו לפה, טוסו. תגיעו לסמל, תסבירו לו שאתם התורנים, טוסו, מהר. טוסו. גם יש פה מפקד אחר, זה לא... שתסבור לנו עוד איזה אחד. ספר חדש? שוב פעם ליד ביצוע שעושים עוד... איפה הם?
יש לנו שפה. אני לא סליחה, נכנסתי. כולם בבת אחת, זה שתי גדולות. של רועי. אתה נותן לי בנאום או לא? שיראו פעם ראשונה את החדר של הממפים בפנים. אוף, אז מה עושה? סולימן הייצור. מחלקה 3 כרגע סיימה מסע 6, כמו שהרס"פ הגדיר, המסע השלישי בדרך לקומתה. שימו לב, הרס"פ לפני כמה רגעים הוא דיבר, עכשיו הוא ישן. תראו אותו באופן ישיר ומוחלט, מחייך. וכמובן הוא הגדיר להם שזה המסע בדרך לקומתה, המסע מיוחד. כל הכבוד רס"פ, כל הכבוד על הפריסה. מגיע, דודו. 2, מה יש לך להגיד? 2. תראה 2 שבוז. למה תמיד? 2 שבוז. 2 מתארץ, 2 תמיד שבוז. שאלה, כל היום הוא חושב על האירוסים אני שלו. רוצה לשאול בצורה רצינית, החבר'ה ממרוקץ, למה תמיד התמונות שלהם כל כך פיקנטיות עם רועה גרמני, עם דובר? למה לא מראים להם את כל החנם הקטנים האלה בברגילים? את כל הכלבי ריחוח האלה שלא עושים שום דבר. למה? אני רוצה להבין. אתם רוצים להריד לחבר'ה שלכם? תספרו להם את הכל, את האמת ואת הכל. נעבור לבן אדם הכי עצור בעולם. מה אתה רוצה? ראית את זה? עצור, מה לעשות? היי. רגע, אני חייב לצלם את דגי. 4. איפה דגי? 4, אני עושה לך השפלה. אל תצלם אותו בלי אישור. דגי. ממה ממונה. 4. על הדגי. חתיך. כן, מ"פ יש לך. הפרויקט הכי חשוב זה קרסנטה. כן? קרסנטה, אתה מגיע אליי. תעבור קצת קרסנטה, אתה הכי קוממי. שלום מפקד רועי, אפשר לשלוח לו. שלום, בוא לפה. חכה. אתה רוצה לנחש עד כמה אתה מכוער עכשיו? אה? לא, כשמפקד המחלקה אפשר להגיד לו? תעשה ככה. מה להגיד לו? אתה פשוט אתה מכוער, אז מה אני רוצה להגיד לו? כשמפקד המחלקה, בהתחשב בזה שרואים פחות מהפנים שלי, אני חושב שאני יותר יפה. יותר יפה? אתה תראה את זה מתישהו, יהיה לך סיוטים בלילה, אני מבטיח לך. אתה לא רואה אותו בחושך, לא רואה אותו. איזה סמל מקצועי יש לי, תאמינו לי. 4, צלם את זה. תגיע קרסנטה, תכניס את הנשק. תגיע לפה. כל השאר תעבדו בשתי תורים. אביתר, יש לך זיכרונים? זוז תביא 1, 2. כן. על הראש. שירגיש שזה נקס. יש לך שבלולים על הפנים. באמת זה מעורר. על המחלקה 4 תהנו מזה. דקל טוען שיש לו פטור מזה. דקל, רציתי שתהיה חום. תיעלם בשטח. רק אמרות לך. כן, צו נינג'ה. סגל אוף של זה. יש מצלמה, ויגאל שילון לא רואה את מצלמים אותך עכשיו. זה כאילו תופעות את הפנים, אני לא יכול להזיז שריות. סמל גם את השיניים. עליכם עברו כולם? אביתר! מי שיגיד לי כמה אחוז בוץ וכמה אחוז חרא יש בתוך הדבר הזה, קבל מה שהוא רוצה. שם את העיניים. אל תעשה אותם קומץ, שלא יעשה בחנה. 90% חרא, 5% בוץ ו5% תולעים. מוכן לפעילות. כל מי שמוכן, 2 טורים! סתובב. רגע, זה הווידאו? לא, סתם. וואי, אלוהים שמוע. חכה. 4.
משה, תגיע אליי. משה, תגיע אליי. בוא. צילום לפני הזה. יאללה, לך. תוריד, בסדר. כל הזין, צבאות כדי בקידה, בוא'נה, בוא. לא הצלחנו, נכון לפקד המחלקה? אני לא שם. אתה שם, אתה יודע למה? למה? כי עכשיו אני מעיר עליך ואתה זוהר. חוץ מזה דקל, אחידות, מה? נו, בוא, אני יודע, אין אחידות. אתה רואה? מה ההבדל בינינו? דקל, תן איזה משפט באתיופית ככה, משפט לאומה. לא, תגיד משהו באמרית. הרס"פ אמר. דקל, אתה יודע שהשוק הזה מצולם? וזה לנצח, אתה יודע? הוא לא בשוק, הרס"פ אמר. הרס"פ לא אמר לך. הרס"פ אמר. מחלקה 4, כל מי שסיים לעמוד בחץ זרז. וואלה, לעמוד בחץ. אני צריך שמישהו יעד. זה לא, פתח שם. מי זה? אני לא מזהה. דקה, עוד מעט נתת לי משפט באמרית. איזה משפט. מה שאתה רוצה תגיד. חץ בציוד! תגיד בי, רוצה להגיד לך מה? לא, תגיד, לא יודע, תחשוב אתה על אומר משהו. בקש שאני אגיד את המשפט האסור. המפקד אומר בקש שאני אגיד את המשפט האסור. תגיד. סתמת ש. מה זה סתמת ש? משפט האסור. מה זאת אומרת? לא הבנתי. until when באנגלית. סתמת ש. סתמת ש. פרץ! עוד לא צרבו אותי. תגיד, זכור את זה, אתה יודע להגיד? תזכור את זה? כן. טיזי לחל. טיזי לחל? טיזי לחל. טיזי לחל. טיזי לחל אחרי שרמוטה. כל מי שנצפה לא... מקווה שלא יצא משהו. קחו את הפרץ. הוא מקווה שיצא משהו מהמספר, מהטנזניה. שוקרון, אתה בשוק עדיין? שוקרון, יצאת מהשוק שלך? אתה בטוח? אתה לא תהיה יותר בשוק? זה איזה שוקיסט היה במטווחים? בסדר. אני איך שנראה כבר לא היה בשוק. מה סיידר, אתה רוצה גם? דע שהוכתרת למלך השוקיסטים במטווחים, אתה יודע את זה? כבוד שוקרון. קוקובי, מה האוכל השני מספר? יאללה, תעמוד בחדר. אתה גם רוצה? יאללה, סתירו. מה, מסתנזר אותך? שום דבר לא מסתנזר אותך. מה זה? אני גם רוצה. כל מי שבשוק... איפה בלית עושה שיר? כן. כל מי שסיים פה לחבור למחלקה. מי שמרוח שילך למחלקה. ארבע. כן. סעידי, אמרתי להיכנס לתור, לא אמרתי להתרחב. סעידי זה כולל השערות. כולל השערות. יש מספיק לכולם, בוץ וחרא, כולל השערות. אני קשה לך איך שאני רוצה? לא, לא יכול לשטוף אחרי זה. מה? לא שותה, מה שאתם מגיעים אליו. זכור מה שאמרת. או שתצבע לפני שאנחנו מגיעים, או שתזכור מה שאמרת. כן. אנחנו נזכור. איזה אידיוט. קינג קונג. בנות משלמות על זה המון כסף.
הבן, עושה לכם מסאז' בפנים. הנה המנקסי. הבן מה הולך פה? אחד מהסמר. דקה ו10 שניות, כיתה ג'. הנה אתה צריך לך חשיבה עליי. סע. וואי, לנרדו. אנחנו עושה פרויקט. בול, אה? בול. מה אתה אומר, שערות או בלי? סכינים מאחורה. עם שערות. עם האלה, לא עם ה... טוב. כן, זוכרים, זה מחרבות. זוכרים, זה מחרבות. יאללה, צביקה, מי עוד איתך שם? עיצוב שוקי זיקרי. מי זה? גליץ. וואי, זה יפה. ככה זה יפה. זה גם מסתובב, זה נראה קצת כמו שיח. כמו העקבות האלה של הטרקטור. הפנים שלו, אני חושב שלתקוע אותו בגול. תדעו רק שהפנים שלו, מרוב שיש להם סגן שרואים, זה באמת יכול להיות שיח. אוקיי, גם אתה צבע את הבנים? אתם צבעים? בוא רזנברג, בוא לפה. מה חשבת? על 4. אפילו עיצוב קוצים. מדהים. מדהים. איזה יופי. סמל! רוזנברג ניסה לברוח קודם. הוא היה ניסה לברוח, אני ראיתי שם. עושים פה זיכונים, זה לא הולך ישר לפתור אותו? אתה לא מצליח לפתור. אני מנסה לך, פשוט זה לא מולך. זה איזה מצוות. סגור עיניים, סגור. שחור בולט בשטח. אני מבטיח לך שאני שם לך, אני יכול להראות לך מה צבע אותה? זה מהידיים. לא איתכם, מה זאת אומרת? מה זה צריך להיות? תקשיב, רוזן, שאני מתעורר ואני לא מרגיש טוב ואני לא אומר כלום. עכשיו נלך לראות את שבי. איפה שבי? אתה הוכתרת להכין מכוער. אני? אני מפקד המחלקה? שהוא מרים אבל, מה הוא לא מרים? כולנו מאוד מכוערים, איך החלטת ככה? גם משקפיים. וואי, קשה לחייך לי. רגע, המפקד המחלקה תעיף מבט על ג'וזף, אולי יש לי מתחרה. למה? אני בסדר. לא. שהצופים בבית החליטו. שהצופים בבית החליטו. וואי, נהיית לבן כאילו. הוא מרגיש את הלחיים שלי. כן, כולם לעמוד בחץ, חזרה עמרם. תראה מה זה כוס ג'ינג'י. מה זה? כוס ג'ינג'י, אחי. כוס ג'ינג'י, אחי, פרעו אותה. מנוף בדואי. שם את המצב 2 ושובר לה את התחת. כן, שיקוף את ארווין. צריך לחתור. לנשור. מי רואה את זה? מי רואה את זה? החיילים בסוף מסלול. תראה את גולן, קבל בפה. מה? כן. זה מפסיק אותך, כוס ג'ינג'י. קרוא לך את המדמוש. תקשיב, כן. מחלקה במספרי
ברזל התפקד. 2. 3. 4. 5. 6. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 23. 24. 25. 26. תוריד. 27. 28. ואני 31 באחרון. הרחקה 4. קודם כל, מה שהיה שם למעלה, שאנשים נרדמו, התאפצו כמו לא יודע מה, זה ביזיון. מפקד מחלקה מדבר מולכם, ואתם מתאפצים. להיות טיפה בוגרים, לקום. רוצים ללמד אתכם דברים מקצועיים, ואנשים פה מתאפצים. בטח עכשיו אם אני עושה פה מבחן, מישהו יודע דבר אחד, אין דבר כזה. אין דבר כזה שאני עושה פה מבחן ומישהו יודע הכל, אין דבר כזה. צריך לעבור עם אמר"ל ופנס כדי להצביע על אנשים. כמו ילדים בני 9. יפה. מה שאנחנו עושים עכשיו, כרגיל נמשיך בתרגילים. התרגיל שנעשה עכשיו יהיה התגנבות יחידים, שנקרא בשם סנאי בודד, שם המבצע. שלום, סתום את שלום. הפה. תפסיק אותך, שלום? כן, סתום את הפה. לא, שלום, זה לא הסנאי שלך, סנאי בודד. זה השם של המבצע הזה, אתם כל אחד מתגנב לבד. אתם רואים את הסטיקלייט שם למעלה? יש מישהו שלא רואה את הסטיקלייט הזה? נראה כמו כוכב. בשבילך לא הייתי רוצה שזה יהיה כוכב, כי עד לשם כולכם זוכלים. כל אחד לבד. בסחילה, פקליסטים מורידים את הפקלים. ונשים אותם למעלה. מפקד מחלקה. כן. יש זמן להתפנות? יהיה זמן להכל. שאנשים פה לא יביאו תירוצים שהם לא הצליחו. כולם, תטפסו לסטיקלייט הזה, תתפרסו פה לאורך כל הוואדי הזה ותתחילו לטפס למעלה. אנחנו נסתכל עליכם. זה מפקד המחלקה. כן, יש להם ראיית לילה למעלה? יש לנו הכל. אז איך... אנחנו לא צריכים ראיית לילה, יש לנו עיניים שלנו. אתה צריך להתגנב בלילה צריך לבד? להתגנב בלי שנראה ושלא אותך. ישמעו אותך. אפשר להשאיר? שלא ישמעו ולעשות את זה חכם, ללכת בדרכים חכמות, לחפש מחסות, לקפוץ ממחסה למחסה. אל תלכו דוך. מפקד המחלקה, כן, אפשר ללכת בקריאה? להתקדם בקריאה? לא יותר מ3 מטר. רוב יודע מה? לא יותר ממטר הליכה. רוב ההגעה שלכם ליד תהיה בסחילה. תהיה בסחילה שקטה, איטית. הראשון שיגיע, היום הסמל החליט להיות נחמד ולקנות את זה. ומי שיגיע ראשון, אבל ראשון כמו שצריך, יזכה בטעם החיים. מי היה מאמין באמצע סודאות שמחלקה 4 תקבל פפסי. בהצלחה, תתפרס. כולם להתפרס בשורה. כן, מה נצטרכים, מה נצטרכים?
הכל פה במורכז, איפה שהפנה. יכול להיות, זה מה שהוא אמר לי עכשיו. מה אתה צוחק? יש מישהו שעוד משתין? יאללה, זריז. אנשים שהגיעו ראשונים והעמדתי אותם שיעמדו בצלע הזאת. מהראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי ושישי. לפי הסדר. 4. כן. אחרי הנחלשת. כמה? תראה לי. וואו. יפה, להיות בשקט. טוב. איך היה? היה טוב, מפקד המחלקה. מרגש, מפקד. היה קשה למישהו? לא. יפה. מבורך, סתום. שטרן. זאת נקראת האיתנות, להגיע לזחילה בהר כזה, הר. אבל לפני הכל, קודם כל נדבר קצת על המקצועיות. הגיע ראשון, זוכה לשתות ראשון. זה לא בריא לשיניים. טעם יש לזה, אל תגלה לאף אחד איזה טעם יש לזה. רשאי לשתות. יאללה, תרבץ. תביאו הלאה. טעם החיים, נכון קוממי? טעם. השמפניה שלה. מחלקה 4, חלק פלוגתית עכשיו. הלאה, שימו כובעים, המחלקה 4! הלאה, המחלקה 4 כובעים! שימו כובעים, שימו, יש שמש. הלאה, מחלקה 4, מה לא הבנתם בחלק פלוגתית? תשתו, תעמדו בחלק פלוגתית. בואו, נו! נו! מה יש לכם? בואו, בואו. יאללה! שימו כובעים. יאללה, חבר'ה, תוריד כובע, תהיה אחי. יאללה, לפתוח אחי. הלאה, בטיסטו.
מה אתם עושים? יאללה, מחלקה, מחלקים. תשלם אותי להמתה. מבקש שנת שעלוקה? סע האחרון שלך, משל. סע האחרון בהחלט. מה, זה לא מצלם את המשל? זה רק של המחלקה? יאללה, מחלקה 4, אחורה שלושות. מה מסע האחרון בהחלט. מה עם הסתם? כל רגע נתון! כל יד משאיר את זה לא מהמחלקה שלנו. בסדר, מה קשור? איפה? לאן אתם רוצים לעשות? אחריו! להיות מאחורי. מה תעמוד מאחורי? שיזוזו שמאלה, שיהיה יותר מקום. תזוזו קצת שמאלה. תזוזו שמאלה, שיהיה מקום לכולם. שלוש, יפה. שחר! לעשות, מה קורה? בסדר, אתה רוצה לעשות? כי אז זה תעמוד אחי, למה אתה... לא קשור, אמרו לי לסדר אותם. תסתדר כמו זה צריך, קו ישר. קו ישר. לא, מה פתאום? מי זה רבע חילופים באלונקה, תסתדרו בקו ישר, תבדקו שכל אחד עושה שרון. כל אחד יסתכל על החבר מימין. סבבה. ימין, תענה. וחירניקים הולכים ברגל. הרבה מאוד משימות, הרבה מאוד מהלחימה מתבצעת ברגל. אמנם אני לא מאמין שיצא לכם ללכת 40 קילומטר כמו במסע כזה כדי לבצע מעצר, אבל כן יצא לכם ללכת 9 ו10 קילומטר כמו שהלכתם היום. קרמי, שרים ולאו וכוננות נגב והרבה מאוד פקלים במשקל פי 3 ממה שסחבתם היום ואפילו יותר מזה. פלוגת חרוב היה מסע מאוד יפה, כולם היו מצומצמים, אף אחד לא נפל בדרך וזה מה שמצופה מכם, להגיע לפני כולם, לחכות לשאר הגדוד. כל הכבוד פלוגת חרוב, היה יפה מאוד. שחרור מפקד הפלוגה! פלוגת חרוב תיבטח להקשב! 2, 3! הקשב! הכל ביחד, יש לנו שמש! שמש! תקרא לשם. חבר'ה, כולם ביחד! עוד פעם! ברוכים הבאים לאזור המסוכן! חרוב המושל באותה בלגן! חרוב המושל באותה בלגן! עכשיו ביחד! ברוכים הבאים לאזור המסוכן! ברוכים הבאים לאזור המסוכן! רצוף, כולם ביחד! בן חיים! ברוכים הבאים לאזור המסוכן! כולם ביחד! 3, 2, 1! כל הפלוגה לכאן. בסדר. מחלקה 4! מחלקה 4! אין הסרסוף! מחלקה 3! מחלקה 2! כן, הסרסוף! כולם להגיע לכאן! כולם להגיע לכאן! עד הקו הזה! עד הקו הזה כולם להגיע! עד הקו הזה! אף אחד לא עובר את הקו הזה! וואו, פנו דרך לאלונקה! פנו דרך לאלונקה! סוס! תזוזו מהדרך! איזה שירים מחלקה 4 שרים? בני ילדה. תביא נצלם קצת את כל הסגל שלך. זה מצלם עדיין? כן. בולה! באמת! 4! סגל 4!
תגיעו לפה. 4. אתה רוצה לעבור על יצורים? יש לך כמה מילים על המסע הקשה הזה. קשה, עוד תסתכל שאתה לא מתמוטט עוד שנייה. קודם כל, זה לא היה מסע, זה היה טיול. דבר שני, עוקץ מטורפים. עוקץ מטורפים, הם לא כלבים, הם סנאים. סמרבה! מה איתך, סמרבה? מתי הם הולכים לראות את זה, סמרבה? סמרבה? מה יקרה כשהם יראו את הסרט הזה, אה? מה אתה אומר? יהיה טוב? יהיה מצוין, צלם את המקיס שלי. נו, תבוא, אתם על השמש, או למחלקה. איך היה המסע? תעמדו את הסרט הזה. אני לא אזכור איך קוראים לסבתא שלי. הכל תקין? סמרבה. אבל שנייה תסתובב לפה. איפה? שקט, ממה! קו, לפי הקו תהיו! להיות לפי הקו! אחורה! שקט! כל הפלוגות תסתום את הפה! לא רוצה לשמוע אף אחד! וואו! נחשון! מה קורה שם? אתם רוצים שאני אגיע? דממה! כולם להצטמצם, בואו תצטמצמו. כל הלוחמים להצטמצם, מכל הפלוגות להצטמצם לפה. איפה החיילים עכשיו? בואו. בואו. יש שעגה. מה החלפי? אם אתה צריך להקשב. 2-3, אני רוצה לשמוע דברים שואגים. שואגים! כבר אני תעצח פשוט הגרון, שלא תוכל לדבר אחר כך. כולם! דממה! אף אחד לא מדבר! די, לא רוצה לשמוע אף אחד! קדימה. לקבלת מפקד הבח! חטיבת כפיר תימתח להקשב! 2-3! הקשב! הלאה, יפה, כולם לעבור את הקיר, הלאה! זה אדם? הלאה, יפה, שלום. הלאה, זקן, למה אתה לא זוכר? מהר! זקן, יותר מהר, זקן! קדימה, תעופו! על רש, קום, רש! דקל, יותר מהר, דקל! תתרסק על הקיר, דקל, תתרסק! כן, תתרסק! על רש! עזוב את זה, עזוב! הלאה, שוקו, תתרסק על הקיר! הלאה, פלד! עוד לא בצד השני, פלד! עבור! קדימה, אתם לא זזים, קדימה!
יאללה, ניסן, צד שני, ניסן! יאללה, דקל! יאללה, מי בא איתי לשקים? סטלת סכין, תכינו סטלת סכין! תכינו סטלת סכין! עזרו לי פה! בוא הנה, שלום! תעשו! אל תיפול! שלום! אל תיפול! תכינו סטלת סכין כבר! קח, נשק שמאל! פה, הנה, פה! קח! תפס! יש לכם עוד אחד! מה? תומים! קדימה, טוס למעלה כבר! תפסו אותי! נו, פס! יאללה, קוממי, בוא הנה! שתי רצועות! קדימה! הלאה, זנק! לא, זה פמפי מהרגליים! טוב! הלאה, קוממי, יאללה! פס! נו, קום כבר! אני עוד שנופל! הלאה, פה! טוב מאוד! טוב מאוד. תמונה מחלקת את הורידי. אני טריג'יקון עוד. גימל, כבוד! שולמייגל! תשאיר את השם. הלאה. גימל! סתמו. איפה הכבוד של א', אה? לא צריך, אנחנו לא... יש לנו בלב. איפה הכבוד של המחלקה? מה זה? עכשיו נעוף מעגל. הלאה, קדימה. זה איתורים מסודרים, אף אחד לא מדבר, כולם להרים להסתכל. הלאה! ישר, תסדר אותם. זה איתורים מסודרים, חבר'ה!